שלום לכולם, השבת נקרא את פרשת וישב, וכמובן שסיפור מכירת יוסף והאחים וכל הקונספירציה, כל העלילה הזאת תמיד אומרת דרשני. אבל היום הייתי רוצה להתמקד במעשהו של ראובן. כאשר האחים רואים את יוסף מתקרב אליהם, הם רוצים להרוג אותו, והתורה אומרת וישמע ראובן ויצילם מידם, ויאמר לא נקנו נפש, אלא בוא נשליך אותו לאחד הבורות. ומה הייתה כוונת ראובן? להצילו מידם, להשיבו אל אביו. כלומר, ראובן ראה שהאחים רוצים להרוג את יוסף. הוא הבין שהם לא ישמעו לו אם הוא יגיד להם, אל תיגעו בו ובוא נחזיר אותו חזרה הביתה. אז הוא אמר, בוא בינתיים נשים אותו בבור. כנראה בכוונה כזאת היא שלאט לאט הוא ישכנע אותם או שהם ילכו הביתה, והוא ייקח את יוסף ויחזיר אותם. אבל כמובן, הרעיון הזה לא עלה יפה, ובסופו של דבר יוסף נמכר. אבל המדרש אומר דבר מאוד מעניין על ראובן. אילו ראובן היה יודע שהתורה תכתוב עליו שהוא באמת רצה להחזיר את יוסף לאביו, היה מניחו על כתפיו והולך ומביא את יוסף לאביו. מה הנקודה במדרש ומה המסר לימינו? אני חושב שהנקודה במדרש היא שאם ראובן היה יודע שהמעשה שלו ייכתב לדורי דורות וכל ילד וכל ילדה שילמדו את סיפור יוסף ידעו שראובן האח הבכור ניסה להציל את יוסף ולהשיבו אל אביו, הוא לא היה אומר בוא אני אשים אותו רק באחד הבורות, הוא לא היה מנסה לבוא בעקיפין, הוא היה הולך ובכל כוחו מחזיר את יוסף לאביו. המסר הוא כל כך משמעותי בשבילנו. אף פעם לא נדע איזה מעשה אנחנו עושים שתהיה לו השפעה לדורות. כל מעשה, אפילו הפעות ביותר, הקטן ביותר, משהו שנראה בעינינו כל כך מינורי, ייתכן שיש לו השפעות לעתיד לבוא. ולכן, אבל לא נחכה שיהיה כתוב עלינו אילו היינו יודעים, אלא נחיה את חיינו בידיעה שהמעשים שלנו יש להם השפעה, יש להם יכולת שינוי ויש להם משמעות. שבת שלום.